את לא מסתכלת אפילו? חיוש, מה קורה איתך? אני מרגישה אותך קצת שונה היום. כאילו, כאן ולא כאן. מה עובר עלייך? את רוצה לשתף? וואי, את צודקת. באמת שלא הייתי כזאת מורכבת. פשוט עוד מעט באה בת מצווה, זה ממש קרב. ואני מחפשת איזשהו נושא, משהו מיוחד, משהו שאף אחד לא עשה. את יודעת מה? המתנות נמצאות כאן. כאן ועכשיו. אז תסתכלי רגע, תנשמי, תסתובבי, כי הרעיון בתוכך. הנקודה תמיד בתוכך. צודקת, זה בדיוק זה. בואי תני חיבוק. וואו, מה את מעצבת? אני מעצבת לוגו לבת מצווה שלי. תגידי, מה את רואה כאן? יעד, מטרה, משהו כזה. אבל מה הקשר לבת מצווה? בואי. מחשבה טובה בוחרת בכל רגע את המטרה לחיות כעת, הדרך היא ברורה, דיבורים טובים, מקבלת עול מלכות, בבגרות ואחריות, יש פה משמעות, מעשים טובים, מנתבת דרך לי, יוצאת אל השליחות שלי, פועלת בשמחה, מטרה טובה, האלוקית כבר בתמונה, באמת מוכנה אל המשימה. המשחק מתחיל והכדור אצלי, למקד המטרה, זהו תפקידי. במגרש הזה ובחיים אני יודעת, בידי הבחירה איך להיות המנצחת. הסוד שלי אלייך לחיים מאושרים מתחיל במשמעות שעבורה כל החיים. קיבלת כוחות וכישורים מיוחדים רק לך, גלי אותם ותיישמי את השליחות שלך. המטרות מכוונות, עומדת איתנה בכל רוח שערה, יודעת בבטחה אני בדרך הנכונה. מחשבה טובה בוחרת בכל רגע את המטרה לחיות כעת, הדרך היא ברורה, דיבורים טובים, מקבלת עול מלכות, בבגרות ואחריות, יש פה משמעות. היום חוגגת רגע מיוחד של התחדשות, נפש אלוקית, קיבלתי זכות ואחריות, מאירה את העולם בעשייה טובה, נותנת לה לנהל את המערכה. מעשים טובים, מנתבת דרך לי, יוצאת אל השליחות שלי, פועלת בשמחה, מטרה טובה, האלוקית כבר בתמונה, באמת מוכנה אל המשימה. חיה אחותנו אהבה ויקרה, מבקשות איתך היום חוגגת בת מצווה, הן כמו החיות שלי. אם יכולת לבחור בטב כל פעם מחדש, מאחלות שבכל רגע תשמחי ממש, זו המשפחה שלי. היום יוצאת אל המסע מלא הכוחות, חיה את המטרה ורוצה לחיות את התפקיד שאלוקים בחרת בשבילי, העולם יותר מואר בפעולה שלי. לכל אחת כאן זכות שהיא חובה, לעשות את המוטל עליה ומתוך שמחה. בואי גם את, הצטרפי אליי, נשיר על השם כי גמל עליי. מחשבה טובה בוחרת בכל רגע את המטרה לחיות כעת, הדרך היא ברורה, דיבורים טובים, מקבלת עול מלכות, בבגרות ואחריות, יש פה משמעות, מעשים טובים, מנתבת דרך לי, יוצאת אל השליחות שלי, פועלת בשמחה, מטרה טובה, האלוקית כבר
זה היה סט כזה מושלם. את יודעת, אני חושבת על זה שעוד מעט אנחנו נשב ביחד בליל הסדר, ומה יהיה כל התוכן של הערב הזה? סיפור יציאת מצרים, סיפור הגאולה, ובעצם כל זה סיפור שלנו. כל תחנה בחיים שלנו היא בדרך ליד, בדרך לגאולה. נכון, אני חושבת שיש משפט כזה בהגדה של פסח. נכון, את צודקת. הנה, זה כתוב ממש כאן בהגדה. כל ימי חייך להביא לימות המשיח. אבל חיה, מה היה כל כך טוב בגאולה? יאללה, בואי, אני אספר לך. תדמייני עולם שכולו טוב, בלי קנאה, בלי שנאה, בלי תחרות. לא יהיה שום דבר שידאיג אותנו, בלי מחלות, אזעקות, מלחמות. לכולם יהיה טוב ופשוט נהיה שמחים ומאושרים. אם נזכור שיש לנו מטרה כל כך מושלמת, יהיה לנו הרבה יותר קל להתגבר על התקלות הגדולות והקטנות שבחיים. אני מאחלת לכל אחת מאיתנו חג פסח כשר ושמח. חג של חירות, חג של שמחה, חג של ניסים וחג של גאולה.